לרצון עצמי שלו, לא רק שהוא לא ביטל אותו, הוא עוד חיזק אותו. מה זה שונה בבן אדם שרודף אחרי... כל אחד יש לו רצון עצמי. אחד יש לו רצון עצמי לעשות איזה שטות, ואחד יש לו רצון עצמי אחר לבטל את הרצון עצמי שלו. אבל שניהם רודפים אחרי הרצון עצמי של עצמם. אין הבדל. לצורך העניין, שניהם אותו דבר. ולמה הדבר דומה? איפה אפשר לתת דוגמה? לבן אדם שאומר, מעכשיו אני לא מחליט שום דבר. אתה לא יכול להגיד מעכשיו אני לא מחליט שום דבר. מעכשיו אני לא מחליט שום דבר, כל מה שקורה טוב לי באותו מידה. אני מוסר את כל התנועות שלי, מה שקורה לי טוב. אתה לא יכול להגיד כזה דבר. למה אתה לא יכול להגיד? כי בעצם אתה בוחר לא להחליט. זה אתה, בכוחך, בעוצמתך, ובגאוותך, ובטיפשותך, בוחר לא לבחור. אבל אין דבר כזה שאתה אומר, אני לא מחליט שום החלטה. כי לא להחליט שום החלטה, זה גם להחליט. בן אדם, יש הרבה אנשים בחיים אומרים, אני לא יודע להחליט החלטות, אין לי קשה לי להחליט החלטות. זה לא נכון. כי לא להחליט שום דבר זה גם נקרא להחליט. גם להחליט שאתה לא מחליט זה גם נקרא להחליט. וזה כמו שבן אדם יגיד, אני מעכשיו אין לי בחירה חופשית, כל מה שקורה זה טוב לי. אבל אתה בוחר להגיד שאין לך בחירה חופשית. בדיוק אותו אנלוגיה על הרצון. אתה לא רוצה לרצות, אתה רוצה שלא יהיה לך רצון. אז עדיין יש לך רצון. בנוסף צריך גם לזכור, כי גם אילו אכן היה הדבר אפשרי להעלים את האגו הרצון העצמי לגמרי, הרי שבמצב כזה שאין לאדם רצון עצמי ואגו, אמנם מצד אחד הוא לא יכול להרגיש רך, מצד השני הוא גם לא יכול להרגיש טוב. וצריך בנוסף לכל זה לזכור, שגם לו אפשר שתיאורטית היה אפשר להעלים את הרצון העצמי לגמרי, עדיין זה לא היה פותר שום בעיה, כי אמנם לא הלך רע, אבל עדיין גם לא היה יכול להיות לך טוב, כי כדי שיהיה לך טוב אתה צריך שיהיה לך רצון עצמי. אז אם לא יהיה לך רצון עצמי, גם אמנם לא הלך רע, אבל גם לא יהיה לך טוב. ולכן השאלה בעצם, אז מה עושים לגבי עניין העלמת האגו לגמרי? אז באמת, איך מעלים את האגו? מה עושים? ואני רק אחדד פה ואוסיף איזה עניין, והוא שהסיבה שבגללה בן אדם לא יכול לבטל את הרצון העצמי שלו לגמרי, היא משום שהרצון העצמי של האדם קיים מצד המציאות. מה זאת אומרת? האדם... אם האדם היה בוחר לרצות, אז הוא היה יכול לבחור לא לרצות. אבל לא האדם בחר לרצות. לא האדם בחר שיהיה לו רצון לקבל הנאה. לא האדם בחר לא לרצות את המציאות. ומאחר שלא האדם בחר את התהליך של הרצון, מאחר שלא האדם שולט ברצון שלו, אחר כך נסביר עוד איזה עניין, אבל מאחר שלא האדם הוא זה ששולט ברצון העצמי שלו, לכן גם האדם לא יכול לבטל. כי אם האדם היה יוצר את הרצון העצמי של עצמו, אם האדם היה יוצר את הישות העצמית של עצמו, ויוצר את הבחירה החופשית של עצמו, ויוצר את הרצון העצמי של עצמו, אז בעצם אתה יכול להגיד, אולי הוא שולט, אני שולט במנגנון של הרצון העצמי שלי, אני יכול לבטל אותו. אבל מאחר שלא אתה בוחר אם לרצות או לא, ולא אתה בוחר אם לבחור או לא, ולא אתה בוחר אם להיות עם רצון לקבל או רצון לתת, מאחר שהאדם לא הוא זה ששולט ברצונות של עצמו, למרות שיש כאלה שסגורים על זה שהם שולטים ברצונות של עצמם, אף על פי כן, כדי לשלוט ברצונות של עצמם, הם צריכים שיהיה להם רצון אחר פנימי יותר, והרצון הפנימי יותר, והרצון הפנימי פנימי פנימי, הראשון הוא לא ממך בכלל. תבדוק, האם בן אדם יכול לנטרל את הרצון שלו, שכל אחד ינסה, שינסה לגרום לעצמו לא לרצות שום דבר. אי אפשר. כי בן אדם אמר, כן, כן, אני עכשיו לא רוצה שום דבר. אתה רוצה לרצות שום דבר, אתה לא באמת יכול לבטל את הרצון. אי אפשר לבטל את הרצון. זה כמו, אל תחשוב על כלום. בן אדם יכול לא לחשוב על שום דבר? אי אפשר לא לחשוב על שום דבר. וכי כל דבר שאתה חושב עליו הוא עדיין משהו. זה לא משנה, גם אם אתה לא רוצה שום דבר, אז עדיין יש לך רצון, זה אותו דבר. ככה שבעצם האדם לא יכול לבטל את הרצון שלו, בגלל שהרצון של האדם בכלל לא בשליטתו. וסיבה נוספת שהאדם לא יכול לבטל את הרצון שלו, זה בגלל שהרצון של האדם הוא מעצם מהותו. מה זאת אומרת מעצם מהותו? מאחר שהתודעה של האדם היא חלק מהמציאות, והיא לא כל המציאות, מאחר שהיא נפרדת מהמציאות, במילה יש לו רצון. הרצון של המציאות, קיומו של הרצון של האדם, נובע מכך שבעצם הוא קיים. עצם זה שאתה קיים, זה הסיבה שיש לך רצון. מה זאת אומרת? מסיבה פשוטה. כי הרצון הוא ביטוי לתחושת חיסרון. הרצון הוא ביטוי לתחושת חיסרון. מה אתה רוצה? אתה רוצה את מה שחסר לך, אתה לא רוצה את מה שיש לך. אתה לא יכול לרצות את מה שלא חסר לך בשלמות. אם זה לא היה חסר לך בשלמות, לא היית רוצה את זה. אתה רוצה רק את מה שיש היבט מסוים של חיסרון. זאת אומרת, גם כשאתה רוצה את מה שיש לך, אתה בעצם רוצה שישאר מה שיש לך. אתה רוצה את מה שחסר לך. חסר לך אם זה יישאר, ואתה רוצה שישאר. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. מאחר שהאדם קיים והנשמה של האדם היא נפרדה מהמעצילי, נפרדת מהמציאות, היא לא ישות אחת עם המציאות, ממילא זה הסיבה שאתה רוצה.
הרצון הוא חיסרון, הוא תחושת חיסרון. מה זה רצון? מה פירוש המושג רצון? רצון פירושו תחושה, תחושה של חיסרון. וממה נובע, ומהו הרצון הבסיסי ביותר של האדם? הרצון הבסיסי ביותר של האדם זה להתאחד עם כל המציאות. כי תחושת החיסרון הבסיסית ביותר של האדם זה תחושת החיסרון מעצם זה שאתה קיים. עצם זה שהאדם קיים, עצם זה שהתודעה קיימת, במילה היא חסרה את השלמות, היא חסרה את המציאות, כי המציאות היא אינסופית, והישות של האדם היא סופית, כי הוא אומר אני ולא אני, הוא אומר אני והמציאות, ואז במילה מאחר שיש אני והמציאות, יש אני ולא אני, במילה יש תחושת חיסרון, ובמילה יש רצון. זאת אומרת, הרצון הוא מעצם זה שאתה קיים, ומאחר שאתה לא יכול להעלים את עצמך, מאחר שאף אחד בעולם לא יכול לגרום לעצמו לא להיות קיים, למרות שהחוכמולוגים הטיפשים אומרים, כן, אני אגיד, אני לא קיים, אני לא קיים, אז אני לא יהיה קיים. מה לא תהיה קיים? אתה אומר שאתה לא קיים, אז אם אתה לא קיים, אז אתה עדיין קיים. אם אתה צריך להגיד שאתה לא קיים, אם אתה צריך לחשוב שאתה לא קיים, אז אתה עדיין קיים. אתה אומר שאתה לא קיים, אז אתה אומר שאתה לא קיים. מאחר שאדם לא באמת יכול להגיד לעצמו, אני לא קיים, ולהעלים את עצמו לגמרי, לכן בעצם האדם גם כן לא יכול להעלים את הרצון העצמי שלו לגמרי. אז מה בעצם בן אדם צריך לעשות לגבי העניין של העלמת האגו לגמרי? אז איך בעצם בן אדם כן יכול להעלים את האגו שלו לגמרי? ואם נתבונן בעניין נראה כי הדרך היחידה להיפטר מהאגו, הרצון העצמי לגמרי, היא על ידי כוח חיצוני לאדם, שהוא זה שיעלים, יפסיק את האגו של האדם לגמרי. מה זאת אומרת? מי שיתבונן בעניין נראה ש... משל למה הדבר דומה? הדבר דומה לניתוח לב. האדם לא יכול לנתח את הלב של עצמו, אלא על ידי גורם אחר שנתח אותו. ובהקבלה אלינו, אם רוצה האדם להיפטר מהאגו של עצמו, לשם כך עליו למצוא כוח, גורם חיצוני כלשהו, שעלים לו את האגו. אך כאן מוצאים גורם חיצוני שכזה. מה זאת אומרת? קיימת רק דרך אחת שהאדם מבטל את האגו שלו לגמרי. איך? על ידי שמישהו מבחוץ יבטל את האגו של האדם. הדבר דומה כמו ניתוח לב. בן אדם לא יכול לנתח את הלב של עצמו, לא יכול לעשות, להיכנס לחדר ניתוח, למרות שהוא יכול לנתח לב הכי טוב, אבל לא יכול לנתח את הלב של עצמו. כי אם אתה כדי לנתח, אתה צריך להיות ערני. אתה נניח, הבן אדם לא יכול לנתח את עצמו, וצריך שמישהו מבחוץ ינתח אותך. אותו דבר לגבי האגו. הדבר היחיד שבן אדם יכול לעשות כדי שלא יהיה לו אגו, אז על ידי שהוא ימצא מישהו מבחוץ שיעלים לו את האגו. למה? כי אם האדם מעלים את האגו של עצמו, אם האדם מעלים את הרצון של עצמו, אז הוא עדיין רוצה, הוא עדיין יש לו אגו. וצריך בעצם שיהיה כוח חיצוני שהוא זה שיבטל את האגו של האדם. והשאלה הנשאלת זה בעצם איך מוצאים כוח חיצוני שכזה. זאת אומרת, ברמה העקרונית האדם כביכול יכול לנסות למצוא משהו מבחוץ שיבטל את האגו שלו. והשאלה היא איך האדם מוצא את הדבר הזה. והתשובה היא שהכוח היחיד החיצוני לאדם שאינו תלוי באדם עצמו הוא כוח האמת, משום שלאמת יש תכונה מאוד מיוחדת, והיא אי התלות שלה באדם. היינו, כי האמת היא אינה תלויה בשום גורם בעולם, אלא היא מה שהיא, בין אם כל עולם יודע אותה ובין אם לא. ודעת האמת הזאת יכולה לפתור לאדם את כל בעיות האגו שלו. כיצד? ונאמר עוד פעם, מה אמרנו? אמרנו שכדי שהאדם יפתור את האגו שלו לגמרי, לשם כך הוא בעצם צריך שיבוא כוח חיצוני לו, שהכוח החיצוני שלו, הכוח החיצוני לאדם יבטל את האגו של האדם. כי האדם לא יכול לבטל את האגו של עצמו. כי האגו לא יכול לבטל את עצמו, כי עדיין הביטול נובע מהאגו. אז אם הביטול נובע מהאגו, אז עדיין יש אגו, עדיין יש אישות. הרצון לא יכול לבטל את עצמו, אתה לא יכול לרצות לא לרצות, כי אז אתה עדיין רוצה. בעצם צריך מישהו מבחוץ. עכשיו, מה הכוח היחיד בעולם שנמצא מחוץ לאדם? מה הדבר היחיד שהוא לא סובייקטיבי? הדבר היחיד שנמצא מחוץ לאדם זאת האמת האובייקטיבית. מה הכוונה האמת האובייקטיבית? כל הדברים שבעולם תלויים בקיומו של האדם. האדם אפילו יודע שיש מולו משהו מסוים, כי הוא יודע שיש את הדבר הזה. כל הדברים בעולם, לפחות מבחינה אישית, תלויים באדם. מה הדבר היחיד בעולם שיהיה קיים בכל מקרה? בין אם האדם ידע שהוא קיים, בין אם הוא לא ידע שהוא קיים, בין אם האדם ירצה שהוא יהיה קיים, בין אם הוא לא ירצה שהוא יהיה קיים, האמת. האמת, המציאות האובייקטיבית, המציאות כפי מה שהיא ולא כפי מה שהאדם תופס אותה, הדברים האלה קיימים באופן אובייקטיבי ונצחי מחוץ לאדם. הדבר היחיד שקיומו לא תלוי בקיומו של האדם, זאת האמת האובייקטיבית. כי עוד פעם, אם האדם אומר לעצמו, אני מבין שאני לא קיים, אז הוא עדיין קיים. כי אי הקיום שלו תלוי בעצמו. אם האדם מבין בשכלו שהוא לא קיים, אז הוא עדיין קיים. כי כדי שהוא לא יהיה קיים, הוא צריך לדעת שהוא לא קיים, אז הוא עדיין קיים. הדבר היחיד
קיים מחוץ לאדם, שהוא זה שיכול לעזור לאדם, זה בעצם האמת האובייקטיבית. האמת האובייקטיבית זה בעצם הדבר היחיד שנמצא מחוץ לאדם. זאת אומרת, יש אמת מסוימת שנמצאת מחוץ לאדם. ואם הישות מסוימת, אפשר לקרוא לה ישות, אפשר לקרוא לה אמת מסוימת, כי מה זה נקרא האמת של המציאות? מה זה האמת של המציאות? מה זה? האמת של המציאות זה רעיון מסוים, אבל האמת של המציאות זה לא דווקא רעיון. גם ישות מסוימת, מה היה קיים, מה קיים בלי שהאדם יהיה קיים? לדוגמה, מה שהיה קיים לפני בריאת העולם, קיים בלי תלות באדם. מה שהיה קיים לפני המפץ הגדול, קיים בלי תלות באדם. זאת אומרת, אם האדם יצליח להתחבר למקור כוח של מה שהיה לפני המפץ, של מה שהיה לפני כל מה שהיה, לא דווקא מפץ, כי אם נגיד שהיה יקום מקבילים, נגיד זה לא עוזר, אנחנו צריכים משהו שהיה לפני כל מה שהיה. אם בן אדם יצליח להתחבר למה שהיה לפני כל מה שהיה, למה שהיה לפני הסיבה הראשונה, למה שהיה לפני שאלוהים רצה לברות אותנו, למה שהיה לפני הכל, זה בעצם הדבר היחיד שהוא מחויב המציאות. הדבר שלעולם אינו יכול להשתנות, ומאחר שהוא מחויב, הוא מחוץ עליך. ואם הוא מחוץ עליך, אז באמצעותו, באמצעות הכוח שלו, אתה יכול להעלים את הרצון העצמי שלך לגמרי. ואיך זה יכול לעזור לאדם? תשובה. הידיעת האמת של המציאות היינו מצב שבו האדם מבין את המציאות, וכאשר האדם מסתכל על המציאות כפי מה שהיא באמת ומבין אותה, על ידי זה האגו והרצון העצמי של האדם מרגישים טוב, וממילא האדם משתחרר מהצורך להעלים אותם. ובדיוק כפי מה שהסברנו בפרק הקודם בנושא של האם האגו הוא טוב או רע. הנושא הוא די פשוט. על ידי שהאדם מחליט שהוא אמיתי בכל מחיר, ולמה הוא אמיתי בכל מחיר? לא כדי להרגיש טוב. כי אם האדם אומר לעצמו אני אמיתי בכל מחיר כדי להרגיש טוב, אז הוא לא אמיתי, הוא עדיין רוצה להרגיש טוב, הוא לא רוצה את האמת. בן אדם צריך להגיד לעצמו אני אמיתי בכל מחיר. למה אתה אמיתי בכל מחיר? מה האינטרס שלך? כי אני רוצה לדעת את האמת. זה הכל. לא אכפת לי מטובה, לא אכפת לי מרעה, אני רוצה לדעת את האמת. כי אם אתה תגיד אני רוצה לדעת את האמת כדי שהיא תעשה לי טוב, אז אתה לא רוצה את האמת, אתה רוצה טוב שהיא תביא לך. אז אתה, מה אכפת לך מה האמת? אכפת לך מה הטוב. לרצות את האמת באמת פירושו לרצות את האמת בכל מחיר. להגיד לא משנה, גם אם האמת תעמלל אותי, אני רוצה את האמת בכל מחיר כי היא האמת. אם האדם מחפש את האמת ברמה הזאת, בסופו של דבר הוא מתחבר לאמת האובייקטיבית. וכאשר הוא מתחבר לאמת האובייקטיבית, מה שהסברנו בפעם הקודמת, הוא מבין את מה שהיה לפני הסיבה הראשונה, כי מחויב המציאות זה הדבר שהיה קיים לפני הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה אלוהים הוא עדיין לא מחויב, כי הוא כבר סיבה, הוא כבר צמצום. מה שהיה לפני הסיבה הראשונה, מה שהיה לפני שאלוהים רצה, מה שהיה לפני שאלוהים שולל את הסיבה הראשונה, לפני הסיבה הראשונה, כאשר האדם מגיע לשם, אז בעצם הוא מתאחד עם מחויב, ואז באמצעות כוחו של המחויב האמיתי, לא מי שנקרא מחויב, מישהו מחויב באמת, באמצעותו בעצם הוא נעלם האגו שלו לגמרי. למה? ודרך אגב, איך זה קורה? על ידי שהתודעה שלו מתאחדת עם הישות שמעליו. כי כפי שהסברנו, הסבל של אדם הוא לא בגלל שלו רצון. הסבל של אדם זה גם לא בגלל שהוא אומר אני. למרות שקודם הסברנו שהרצון נוצר מזה שאתה אומר אני. הבעיה זה לא בגלל שאתה אומר אני. הבעיה היא בגלל ההזדהות הרגשית עם האני המצומצם. כי מצד האמת שאדם אומר אני, יש הרבה אני. והאני הראשון זה הכוח שקיים לפני הסיבה הראשונה. הוא בעצם האני הראשון. ו... על ידי שאדם מחפש את האמת, בסופו של דבר, בשכלו הוא משיג את המחויב, הוא מבין מה זה המחויב הראשון, ואז הוא מבין, ואז הוא מסוגל ברמה הרגשית לחוות את האני שהיה לפני כל מה שהיה, ואז ממילא הוא רוצה את המציאות אמית, כפי שסברנו כבר פעם קודמת. ונסכם, כאשר האדם מסתכל על המציאות בעין אמיתית, על ידי זה הוא מבין ואוהב את המציאות כפי מה שהיא, וממילא הוא לא צריך להעלים את האגו, הרצון העצמי שלו לגמרי. זאת אומרת, בסיכומו של דבר, בן אדם לא יכול להעלים את הרצון העצמי שלו בשום דרך, אין דרך, אין אפשרות, כי לא אתה בחרת. הדבר אחר, ולא יכול להבין את הישות העצמית של עצמו, וכל החוכמלות אם שאומרים, תגיד שאתה כלום, תגיד שאתה כלום, תגיד שאתה רוצה, זה הכל גאווה מטופשת. כי אם אתה אומר, אני כלום, אז יש לך גאווה. אם אתה אומר, אני רוצה, יש לך גאווה, יש לי רצון לרצות. והדרך היחידה להימלט מכל הדברים האלה, זה על ידי שאדם הופך להיות אמיתי באופן מוחלט. ואמיתי באופן מוחלט, הוא נכלל במחויב, ואז התודעה שלו עוברת טרנספורמציה, עוברת שינוי, ואז ורק אז הוא חווה את הישות הראשונה, וכשהוא אומר את המילה אני, הוא חווה את הישות הראשונה, האני שלו מתהפך, הרצון שלו מתהפך, ואז תמיד טוב לו. ושיהיה לכולם המשך.